שלום וברכה מוריי ורבותיי, והנה שאלה שלכם. יש ילד קטן, הוא בסך הכל בן 5. אני יודעת שהוא אמור להיות מסודר ונקי ביחס לגילו. כמו שילד בן 5 אמור להיות מסודר ונקי, אבל ממש לא מעבר לכך. למרות זאת, אני לא מפסיקה להעיר לו הערות. אני מתייחס אליו כאילו הוא לפחות בן 15 ואפילו 20. וכל דבר שנשפך, שנופל, שנשבר, אני מיד מעירה לו. ותוך כדי שאני עושה זאת, אני מבינה שאני עושה טעות. איך אני יכולה להינצל מכך? רבותיי, שימו לב טוב. אמא שמבינה שהערה מיותרת לילד הורסת אותו. אמא שמבינה שעל ידי הערה שכזו היא גורמת לילד להבין עד כמה היא שונאת אותו, או לפחות לא אוהבת אותו. אמא שמבינה שבצורה כזו היא פשוט מובילה את בנה אל עבר פי פחד. היא פשוט הופכת אותו ברגעים אלו ממש לילד הנושר הבא, לעבריין של הדור הבא. האם הייתה מסוגלת לדבר כך עם בנה? ברור שלא. מה חסר לנו בסך הכל? ההבנה שמדובר כאן במשהו איום ונורא, בצעד שמדרדר את הילד, שהורס לו את החיים, שבעצם הורס לנו את החיים. זה נכון לגבי ילד, זה נכון לגבי מבוגר, זה נכון לגבי אנשים שאנחנו מסתדרים איתם פחות או יותר במהלך היום-יום, אבל מדי פעם מוציאים ומחלים בהם את זעמנו שלא בצדק. חווי כמעט רגע עד יעבור זעם. ובמובן שלנו, פירושו של הפסוק הוא, תמתין קצת, אל תגיב עד לאחר שתרגע. אל תיתן לרגשות שלך להתבטא. תן לשכל שלך להוביל את המהלך. ורק לאחר שהשכל יחליט שנכון לעשות את הצעד הזה, רק אז תעשה זאת. כי אם לא, אתה עלול לעשות דברים שיגרמו לך את האסון הבא. האסון של הילד שלך הוא בעצם האסון שלך. האסון של המריבה שלך עם אחד מהחברים שלך הוא בעצם האסון הבא שלך. וזה מיותר, ניתן להתגבר עליו. קבל על עצמך בסך הכל, לא להגיב בשעת כעס, לא להגיב בשעה שהרגשות גויים. והנה לפתע פתאום נראה עד כמה העולם הזה יפה כל כך, מדהים כל כך, ועד כמה החיים בו משתווים כמעט לחיים בגן עדן עלי אדמות. בהצלחה רבה לכולנו וברוכים תהיו.